הסיפור הזה לבועז, ואז הוא אמר שאני חייב לעשות על זה סרטון. אני אמרתי לו שיבטלו אותי של החיים. לא, אתם יודעים שזה לא נכון, כי אני בן אדם שממש אוהב חיות. ואימצתי המון חיות מוזרות. נגיד את בועז. חם לי. אוקיי, אז זה סיפור על איך הטסתי את העכבר שלי במטוס. תנו לי לקחת אתכם לעידן בן ה-6. חלום שלי היה לגדל עכבר. אז לכבוד יום הולדת 6 אני קיבלתי עכבר. נורא אהבתי פליימוביל. היה לי מין מטוס כזה עם חלונות גדולים. והיה לי עכבר, והיה לי מטוס. וזה הרגיש לי כמו השילוב המושלם. מה שקרה זה שלקחתי את העכבר לטיול קטן בשמי השירותים. והעכבר פשוט יצא תוך כדי הטיסה. אני עשיתי את ההדרכה, יציאות חירום פה, זה לא היה חירום. קיצור, העכבר יצא מהחלון, עלה על הכנף ונפל על הרצפה. ככה איבדתי את העכבר שלי. אז אח שלי, שהיה לו אוגרים, בא אליי ואמר לי, אם אתה רוצה לקחת אותם לטיול, אתה צריך לאטום את החלונות. קיצור, יום למחרת הדגים לי איך עושים את זה נכון. אז הוא הדביק את כל החלונות של המטוס בסלוטייפ, הכניס את כל האוגרים לתוך המטוס. רק מה? הוא לא חשב על זה שהחלק הדביק של הסלוטייפ הוא כלפי הבפנים של המטוס. כשפתחנו את המטוס, פשוט כל האוגרים היו דבוקים לחלונות.